המשק, שמה שמפריד ביניהם, פיסת המתכת היקרה כל כך, גביע המדינה, עליו משחקים, על כל הקופה, מצד אחד, מכבי תל אביב, מן העבר השני, הפועל באר שבע, והכל מתנקז אל הגביע. ועכשיו יהיה הזמן לקבל את פניו של נשיא המדינה, ראובן רובי ריבלין. לראשונה מזה דורות, נשיא שאוהב כדורגל, שבא מהכדורגל, שגדל בכדורגל, גדל בכדורגל. גבירותיי ורבותיי, גמר גביע המדינה 2015, יצאנו לדרך. אין פה אף שחקן, שפולדין עכשיו מגביה את הכדור, זה מסוכן, אייבינדר מתפספס לו שם הכדור, הסתבכות קטנה או חוסר תקשורת. דובב גבאי מפעיל לחץ, עכשיו דובב גבאי, ארביטמן הוא זה שמסר לו את הכדור, ברדה בנבדל, בנבדל. בוא נראה, הוא כבר עכשיו בנבדל, יש נבדל. כדור ארוך, ברדה ינסה להגיע, עכשיו ארביטמן שולח את הכדור לבוזגלו שלא מכוסה, הנה מסירת הרוחב, גבאי מנסה להגיע, גל אלברמן מכניס את הרגל ומרחיק. מעבר לזה הוא מבקש מהשוער שלו לדחוף קצת יותר. פריצה נשלח קדימה, זה מסוכן, פריצה עם ההזדמנות, שער! שער! 1-0, מכבי תל אביב, רדה פריצה, מנצל תרדמת וכיפאון בהגנה של הפועל באר שבע. תראה את הטעות פה, כדור ארוך, אתה יודע מה, באמת, תסתכל, תראה איך הוא מאחר לכדור, גם ג'ידה יציאה אומללה. סוארז את הג'ידה, מסדרים למכבי תל אביב 1-0, אתה יודע, קטן, אבל כל כך חשוב. רוגו עם הכדור הצידה לדובב גבאי, הנה הגבעה שלו, ארביטמן שולח את הכדור החוצה. היה צריך לסובב את הקרסול לפינה רחוקה, עוברים למכבי בקלות גדולה מדי. ערן זהבי עם הרבה שטח כמו שאתה אומר, יואב זיו, פריצה, אין שם נבדל, פריצה לא מצליח לעבור, יש לו עוד הזדמנות, יואב זיו, יואב זיו, יואב זיו עושה 2-0 למכבי תל אביב. מי היה מאמין? מי היה מאמין? יואב זיו. איך אמרת, השטח, ועוד פעם שטח, תסתכל באיזה קלות, גם ג'ידה, תסתכל איפה ג'ידה מטייל, זה משהו נדיר היום, השוער, עם כל החוליית הגנה שלו. זה לא רק סוארז ופיוביץ', גם המגינים, גם בן ביטון, גם דוד זאדה. יואב זיו עם הברך. עם הברך. ושני השערים המקריים. תראה, הוא לא מצליח בביתה, ראית? הוא לא מצליח בביתה, ג'ידה מחזיר את הכדור עם עדיפה ומללה. עכשיו זה יכול להיות מסוכן. הובן מוביל את ההתקפה הזו, האם באר שבע חוזרת? אובידיו אובן, יש לנו משחק. איזה ביתה, איזה יש ביתה, יש לנו משחק, הפועל באר שבע חוזרת. בואו נראה את זה, זה אפילו לא איבוד כדור, זה חילוץ כדור, גול ענק של אובידיו אובן, אבל ביתה נהדרת, גול ענק שלו, מהחילוץ ועד הביתה. קשה לו לקחת את הכדור הזה, אני לא חושב שיש שואל שיכול לקחת את הכדור. ואני שואל אותך שלמה, זה שער של כדורגל, ואני שואל אותך שלמה, שער כזה יכול להחזיר את באר שבע למשחק. שחקני מכבי תל אביב פרוסים בצורה מעניינת שם ברחבה של באר שבע, כל האדומים פרט לדוד זאדה בתוך הרחבה בפעילות הגנתית. רדי עם ההגבהה, הנה ההתרוממות והשער! זה המופע של רדה פריצה! גיבור המשחק של מכבי תל אביב שסוגר עם פתיחת המחצית השנייה! צמד! תראה איך הוא מגיע לכדור הזה, אף אחד לא מכסה אותו, נוגח בעוצמה, אין מה לעשות, אתה יודע שזה לא יכול לקחת את הכדור הזה. אייבינדר, כדור טוב, ימינה למיכה, פריצה עושה את התנועה, פריצה לא מכוסה! וואו! וואו! רדה פריצה! רדה פריצה! ובפעם השלישית, רדה פריצה!
איזו הצגה של חלוץ מכבי תל אביב! הוא מורב, שלוש שערים הוא הפקיע, ושער אחד הוא היה בישל. זאת אומרת, כל ארבעת השערים רישומים על השם של פריצה במשחק הזה הערב. ואני חושב שמה אפשר יותר לדרוש משחקן כזה. אף על פי שהשער הזה נראה, אולי בר שבע חשבו שהוא בנבדל, אבל הוא נכנס פה, תראה את מרכז ההגנה, קבוצה שבנויה באופי שלה, במנטליות להישגים. יש להם... בוא נראה רגע את דוד זאדה עם כדור הרוחב. האם בר שבע יכולה קצת לחזור לעניינים? בוזגלו! איזה שער! מאור בוזגלו לא אומר נואש! גם שמונה שוערים לא יכולים לקחת את השער הזה. איזה שער, איזה שער מדהים. בוא נעשה. לא משחק גדול. מה לא משחק גדול? רואים גולים. זה משחק גדול. זה שערים, זה משחק גדול. אוי ואבוי. אין שם נבדל. פריצה וזהבי לבד מול סוארס. זהבי! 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 מכבי תל אביב! חמש! מה הולך פה? תגיד לי מה הולך פה? אנחנו עדים לאחד הגמרים הגדולים! הפעם אובן עם הטעות. תסתכל איזה דעות, איזה שגיאות, איזה דברים. בוא'נה, באר שבע חייבת לחשוב טוב טוב על ההגנה שלה לשנה הבאה. אלונה, יותר טוב שתתחיל לחשוב על הגנה במקום התקפה. תשמע, אז הנה, אתה מזכיר את אלונה, ואפשר עכשיו לפתוח את העניין הזה מהרגע. תשמע, באר שבע, כל העונה, גם ברגעים הפחות טובים שלה, באמת להוציא רגעים ספורדיים העונה. זה אבי מיכה, תראה איזה משחק יפה של מכבי. רדי עכשיו מרחוק! מה קורה כאן? שלמה, תחזיק אותי! מה קורה כאן? רגע, מה כאן? זה לא נגמר, זה לא נגמר. שש! אתה יודע מה? שש, שתיים! דבר כזה אתה זוכר? לא, זוכר לי, לא ראיתי, לא מכיר. איזה שחיטה, זה שחיטה, זה לא... זה התעללות. אני חושב שהקהל של באר שבע... זה אבי, רוצה למצוא את בדש, עכשיו את ג'ידה. אתה מבין, גם פה, מה היחסים שבדש הפקיע גם טוב יותר בשנים האחרונות. ועכשיו טל בן חיים נשלח קדימה, אין נבדל, האם זה השביעי של באר שבע? של באר שבע, של מכבי תל אביב. אבל את ג'ידה לוקח. המנטליות שלהם טובה, החוסן הגופני שלהם היה טוב. והכושר הגופני, העילאי, מעל הכל. מה היה כאן? והנה העניינים מתחממים. בנארוש שם על הקרקע, ומי יקבל את הכרטיס האדום? מאור בוזגלו רואה את האדום. היינו עסוקים כאן בשיחה, תכף ננסה להבין למה, אבל... לא צריך להריך את הזה, היה צריך לשרוק לסיום, פשוט דקות. גליץ' הזה של בוזגלו. המשחק גמור. תגמור את המשחק, בשביל מה להריך אותו? אני גם לא יודע אם היה צריך לשרוק כאן. בשביל מה להריך אותו? זה נגמר! מכבי תל אביב עם טראבל היסטורי בכדורגל הישראלי. זהו ערב היסטורי למכבי תל אביב ולכדורגל שלנו. אחרי שהצהובים מייצרים כאן את אחד ממשחקי הגמר הגדולים שראינו בשנים האחרונות עם 6-2 מהדהד. גבירותיי ורבותיי, שנים לפחות, ואחרי ערב שלא יישכח עוד הרבה הרבה שנים. זהו מפגן העוצמה של המועדון החזק ביותר בישראל, מכבי תל אביב, עם גביע ראשון מזה 10 שנים, מספר 23 שלהם בסך הכל.